יקיריי ואהוביי, היום, בעזרת השם, אני רוצה לדבר על נושא של משקל האתרוג, צבע האתרוג, ולאחר מכן נעבור לנושא של נקודות שחורות, חומות, כמה שנספיק בסייעתא דשמיא. המשנה בסוכה בדף למדלת, עמוד ב', המשנה אומרת כך, שיעור האתרוג, רבי מאיר אומר כאגוז, קטן. רבי דו אומר קבצה, קבצה. כמה זה קבצה? לפי החזוניש זה בערך 100 גרם, קבצה זה חזוניש, לפי החזוניש זה 100 גרם, אבל באתרוג זה בערך 100 גרם, כי לפי הבדיקות יצא אפילו שאתרוג זה קצת פחות, נגיד 95 גרם או 97 גרם, מוציא נפח של מים, נפח של מים של 100 סיסי. ולפי רב חיים לוי זה 57 נקודה, משהו גרם, זה שהוא קבצה. כמובן, לא כדאי לקחת אתרוג מצומצם בדיוק 100 גרם, צריך קצת יותר, מכיוון שנכנס אוויר דרך העוקץ, הוא מצמק את האתרוג. הביאור הלכה בסוף תפרש ממחת מביא, שאתרוג שירד מתחת לשיעור קבצה, פסול. כמובן, שיש לנו את הדעה של, רב חיים לוי, שזה 57 גרם בערך, אז בשאר הימים שזה רק דרבנן, אז ודאי שאפשר לקל כמו רב חיים לוי. אבל מה? יוצא שאתה מפסיד פה את הנושא של החזוניש, את השיעור קבצה של החזוניש. לכן, כדאי לקחת אתרוג יותר ברווח, כי גם העוקץ, החלק של העוקץ לא נחשב למניין, לשיעור האתרוג, כך אמר לי רב חיים קניבסקי, שיהיה בריא. רק החלק שנמצא בתוך הגומה של האתרוג, אבל מה שבולט, אפשר לגזום אותו עד נקודת אפס, וזה לא נחשב למשקל. ולכן צריך שיהיה אתרוג 110, 115 גרם, זה ברווח. שגם אם הוא יצטמק, ייכנס אוויר ויצטמק, ודרך אגב, את האתרוג חייבים לשמור בתוך שקית ניילון, כי זה שומר על הטריות של האתרוג. אני פעם שמרתי אתרוג, אולי זה שנה וחצי. שמתי בארון רגיל, בתוך שקית ניילון בארון רגיל. אולי שנה וחצי שמרתי, אני זוכר, זה היה עד טוב ושבט, לא באותו שנה, שנה אחרי. אחר כך הוצאתי את האתרוג כמה פעמים, נחזרתי לשקית, התמלה פטריות, וכבר התחיל להרכיב. אבל אדם ששומר על האתרוג בשקית ניילון יכול לשמור את זה לאורך זמן. ואם לא, זה מצטמק ונהיה יבש. השקית שומרת את הטריות. ולמה? מכיוון שהשקית מונעת מלהעביר לחדור דרך העוקץ, והאתרוג לא מצטמק. כמובן, שלא רק שקית ניילון לבד מספיק, אלא צריך גם שרבול. זאת אומרת, צריך שרבול, ספוג, צריך משהו רך. כי האתרוג מורכב מהרבה לוזים. מה זאת אומרת לוזים? לוזים, אם תשימו לב, באתרוג, יש פה הרבה כאלה נקבוביות, הרבה נקבוביות. בכל נקבובית ישנה חומצה כימית. כשאדם שורט את האתרוג, הוא מריח את החומצה. אוי, זה ריח טוב. הריח הטוב הזה, זה עושה בעיה באתרוג. הריח הטוב הזה, הוא פשוט יוצא מסביב ללוז. החומצה הזאת יוצאת מהלוז, מסתובבת מסביב ללוז, ומצמקת את הגליד העליון, הגליד המבריק, שבלשון המדע זה נקרא קוטיקולה. האתרוג מורכב מכיסים גרעינים, כמו שראינו בשיעור הקודם, יש את הכיס עם הגרעינים, אתם רואים? יש את הכיס עם הגרעינים, יש את הקליפה לבנה עבה, יש עוד גליד עליון מעל זה. למעשה סוף הקליפה הלבנה עבה, סוף הקליפה הלבנה, יש, היא מתחילה כבר להיות או ירוקה או צהובה, כן? נגיד זה כמו ספוג, נגיד כמו ספוג לבן, הסוף נהפך להיות טיפה יותר, מתחיל כבר להיות הסוף, המילימטר האחרון, חצי מילימטר האחרון, כן? אפילו פחות לפעמים, אפילו טיפה יותר מחצי מילימטר, זה נהפך להיות צהוב או ירוק, ושם תקועים בקבוקים, ומעל זה יש עוד גליד עליון, וזה אומר שער הציון, בסימן תפרש ממחת, בסעיף, על סעיף ו', אומר שער הציון ג' קליפות לאתרוג, הגליד העליון, שנקרא בלשון המדע קוטיקולה, הקליפה החריפה והקליפה הלבנה. באמת שהקליפה החריפה זה לא קליפה בפני עצמה כמו הגליד העליון, שאתה יכול נגיד, אם אדם מקפיא את האתרוג ומקלף, הוא יכול לקלף רק את הגליד העליון כמו קרום של ביצה. הקליפה החריפה היא נקראת קליפה, בלשון המשתברה, בלשון המשתברה זה נקרא קליפה. למה? למה זה נקרא קליפה? מכיוון שאומנם זה חלק מהלבן,
אבל סוף כל סוף הצבע שלו משתנה. סוף, מה שנושק לגליד העליון, הצבע שלו משתנה. משאר קליפה לבנה, זה אותו חומר, זה אותו חומר, זה אותו חומר של הקליפה לבנה. אבל הצבע שלו משתנה, ושם תקוע כאלה בקבוקים כאלה, זה נקרא לוזי שמן, שבכל לוז ישנה חומצה כימית, והחומצה כימית היא מהווה בעיה ברגע שהיא יוצאת. לכן אחד שמנענע ומריח ריח שלא יתלהב, שלא יתלהב, ההתלהבות הזאת זה, זה, זה בעיה של באתרוג. אלא מה? כתוב בחתם סופר בסוכה, על הדף, לא בתשובות, אומר חתם סופר, שמתי שאדם מנענע את האתרוג, ובזמן המצווה יוצא מיץ, ועושה כתמים חומים, אומר חתם סופר, זה גרדומי מצווה, זה שיורי מצווה, זה חביבות של מצווה. ואומר חיים וברכה, בסוף המתה אפרים, מודפס חיים וברוכה. חיים וברכה מודפס שמה, ושם הוא כותב, שאפילו שבחותם נהיה שחור, מהמיץ, כן? לא תמיד שיוצא מיץ, רואים את הבעיה. לפעמים אחרי יומיים הבעיה מתפתחת. זאת אומרת, זה חומר כימי שמתפתח אחרי יום, אחרי יומיים, ולפעמים הוא נתקע בחום, ולפעמים הוא נפח לו טיפה יותר שחור. אפשר להסיר את הבעיה הזאת. אם אדם, נגיד, משפשף את זה עם רוק או עם מים, זה פשוט מעלים. מעלים את החומצה הזאת. מעלים את החומצה. ברור? מה זה? מיד, כמובן מיד, ברור. זאת אומרת, אם אדם מריח את הריח, ומיד. אני בזמן הנענועים, שמנענע, אני מפחד כל מה שלא יסרט. הרי צריך לעצמי, זה כתוב בחזוניש, חזוניש מביא סיפור, מביא סיפור בהקדמה לחזוניש באור החיים, הוא מביא שם שלא טוב להפריד, זה מפריד את היו"ד כ' ו"ו כ', צריך בזמן הנענועים להצמיד את הלולב עם האתרוג. והרבה פעמים שאתה אדם מצמיד, או מי שרגיל, כמו הרמו, לקסקס, לא כמו המחבר, הולכה ואווה, אז בכלל הוא יכול מה שנקרא לשרוט את האתרוג, כן? אנחנו לא בדרגה של רצבי מאיר זילברברג, שהוא יש לו שבע אתרוגים, כל יום מפרק את האתרוג עד הסוף, ככה עם כל ההתלהבות, כל הקדושה וכל היראת השם. על כל פנים, אז זה המשתבור אומר, ג' קליפות לאתרוג. הקליפה הלבנה, הקליפה החריפה, הוא קורא לקליפה החריפה קליפה, וזה לא בדיוק קליפה בפני עצמה, אבל זה מוגדר כקליפה בפני עצמו, ויש את הגליד העליון. לכן, כשאדם רוצה לשמור את האתרוג, הוא חייב שתי דברים. לשים בסקית ניילון, זה שומר את הטריות, ואם ישים את האתרוג על השולחן, על דבר קשיח, יכולים להתפוצץ לוזי שמן ולהוות בעיה, פשוט לעשות חיסרון מצד זה כלי וענווהו באתרוג. אם יש כתמים חומים, זה כבר מוריד את זה בדרגה, וגם לפעמים יש שתי כתמים חומים, זה כבר נושא של מנומר במראות הקשרים, זה נושא בפני עצמו. על כל פנים, תראו, יקיריי ואהוביי, יש פה למעשה שתי נושאים שהם נושא אחד, במשנה, בגמרא זה נושא אחד, אני רוצה לדבר. הנושא הראשון זה המשקל של האתרוג. הגמרא אומרת שלפי רבי יהודה, לפי רבי יהודה זה שיעור קבצה, וככה נפסק להלכה. השולחן ערוך בסימן תפרש ממחת, בסעיף כ"ב דומני, אומר השולחן ערוך, שיעור אתרוג קבצה. פחות בקבצה זה פסול. זה נושא אחד, יש פה את הנושא של הצבע, ואז נחזור עוד פעם לנושא של המשקל, ונראה שזה דבר אחד. יש פה סתירה בין המשנה ברורה לביאור הלכה, נראה את זה. תראו, הנושא של הצבע של האתרוג, כתוב ככה, אתרוג ירוק הכרתה, פסול. רבי יהודה פוסל. רב מאיר מכשיר, ורבי יהודה פוסל. כן? אתרוג ירוק הכרתה, רב מאיר מכשיר, ורבי יהודה פוסל. וכך נפסק להלכה, שירוק הכרתה פסול. עכשיו, מה זה נקרא ירוק הכרתה? מה זה נקרא ירוק הכרתה? אז למעשה, ככה. השאלה מה הפסול של ירוק הכרתה? אתם רואים, התמונה הזאת, זה ירוק הכרתה אמיתי, שזה לא יכול לחזור להיות מראה אתרוג. אני שאלתי את רב חיים קניבסקי, מה הדין אם יש אתרוג ירוק? ואחרי סוכות הוא יהיה צהוב, אם זה טוב או לא. אמר לי רב חיים בשם החזוניש. אמר לי, החזוניש אמר שזה מצוין. שאלתי אותו, ואם זה חוזר להיות מראה אתרוג על ידי תפוחים? כידוע שהריח של התפוח זה חומר אטילן. הריח זה אטילן. ושהאטילן עומד ליד האתרוג, הוא מציס אותו, כמובן סגור בתוך שקית, הנה כמו שתראו פה במצגת, אתם רואים, לוקחים שרבול, שמים את האתרוג בלי שקית,
שמים או בקופסה או בשקית מקולת, כמובן שלמטה לא יהיה חור, לפעמים אם אתה יש חור, כל הגז יוצא. שמים תפוח, לא משנה, זה תפוח אדום, צהוב, אבל העיקר שלו ריח לתפוח הזה, כן, שלו ריח. הריח זה חומר הטילן. סוגרים את הקופסה למשך יומיים, והטילן מסתובב ומציס את האתרוג ומבשל את האתרוג והופך אותו מירוק לצהוב. אז אמר לי רב חיים שגם על ידי תפוח זה נקרא שזה בסדר, זה מצוין. למעשה ככה, למעשה מה החיסרון של ירוק הכרתי? אז המשנה אומרת ככה, המשנה אומרת שירוק הכרתי רבי יהודה פוסל. רב מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל. רב מאיר מכשיר ורבי יהודה פוסל. זה אומרת המשנה, שירוק הכרתי פסול. שואלת הגמרא שאלה. שיטת רבי יהודה שאין דין של הדר, אין דין של יופי. לפי רבי יהודה אין דין של יופי. מה יש דין? הוא דורש את המילה הדר, דר באילן משנה לשנה. ככה רבי יהודה דורש. דר באילן משנה לשנה. הוא לא דורש שצריך גם יופי. הוא דורש שהמילה הדר זה מורה על סוג הפרי הדר. שאם הוא דר באילן משנה לשנה זה אתרוג. הוא לא דורש שזה הולך על יופי. חזל הבינו, בית חכמים הבינו, לא חזל, חכמים הבינו, כן, שהמילה הדר זה גם שדר באילן משנה לשנה, אבל למה התורה הקדושה הוציאה את הנושא, זאת אומרת, למה המשנה, למה התורה, זאת אומרת, לימדה אותנו שזה אתרוג דרך המילה הדר? הייתה אומרת סתם, אתרוג. מה, היא אמרה הדר, היא באה להגיד שחוץ מה שצריך, חוץ מה שזה בא ללמד, שזה דר באילן משנה לשנה, זה גם בא ללמד שיהיה יופי. התורה הייתה יכולה להגיד, אתרוג. הוא קחתם לחיים ביום ראשון, אתרוג. למה פרי עץ הדר? אז היא באה ללמד שתי דברים. באה ללמד את הנושא שהוא דר באילן משנה לשנה, אבל היא גם באה ללמד אותנו, כן, את הנושא שצריך שיהיה יופי. והיעדר יופי פוסל את המצווה. אז זה חכמים סוברים. רבי יהודה סובר שלא. דר באילן משנה לשנה. זה בא ללמד שדר באילן משנה לשנה. לא בא ללמד את הנושא של היופי. אז לפי רבי יהודה לט להדר. אין דין של הדר. שואל את רבי, אין דין של הדר? הנה, רבי יהודה אומר אתרוג. שיעור אתרוג קבצה. לא אומר קבצה. פחות גם. כן? זאת אומרת, גם פחות בקבצה, ברור רבותיי, גם פחות בקבצה. זה יפה. אז אומרת הגמרא בהכרח שזה חיסרון של הדר. לפי רבי יהודה, אז הנה, יש דין של הדר. רבי יהודה פוסל אתרוג פחות בקבצה. למה? כי זה לא יפה. אז אתה רואה שיש דין של הדר. אז מה אתה אומר שלפי רבי יהודה אין דין של הדר? הוא אומר, לא. לא בגלל היופי. רבי יהודה פוסל בגלל שלא נגמר הפרי. פחות מקבצה לא נגמר הפרי. וכתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון, פרי עץ הדר זה לא פרי. פחות מקבצה זה לא פרי. זה כמו בוסר. זה לא פרי. זה לא פרי. אתן לכם דוגמה. לפעמים אדם, נגיד, חוטף אגס. מעץ קוטף אגס. אתה בא לאכול את זה, עפוץ, חמוץ, אתה לא יכול, מר, שים את זה בחלון, אחרי יומיים אין לך סוכר. תקטוף אגס קטן, שים את זה בחלון שנתיים וחצי, זה קל לך ככה, זה לא... אז אגס שעכשיו הוא בוסר, אבל עוד יומיים יהיה לו, הוא יהיה טוב, יהיה סוכר, אז גם כבר עכשיו יש לו שם של פרי. אדם יקטוף בננה, קטנה כזאת, תשים את זה בקרר, שים את זה בחלון, כמה שאתה רוצה, חודשים, זה לא יעזור שום דבר. זה סוג בוסר שנתקע בבוסר וזהו, לא ראוי לאכילה, אין לו שם של פרי. אבל אתה קונה בננה קשה, אתה לא יכול לאכול, אחרי יומיים זה נהיה מתוק. ברור? אז זאת אומרת ככה, לכן, אז גמרא אומרת, שמה החיסרון של פחות מקבצה? כי לא נגמר הפרי. מה החיסרון של ירוק הכרתי? כמר שואלה השאלה גם לגבי ירוק הכרתי. מה אתה אומר שלפי רבי יהודה לס להדר? לפי רבי יהודה אין דין של הדר. אין דין של הדר? הנה רבי יהודה אומר, אתרוג ירוק הכרתי פסול. ירוק הכרתי פסול. למה? זה לא יפה. הוא אומר, לא, לא נגמר הפרי. וככה פותח השולחן ערוך. השולחן ערוך מביא, בסעיף כ"א, בסימן תפרש ממך, בסעיף כ"א, אומר השולחן ערוך, ירוק הכרתי פסול. ואם ידוע שיחזור להיות מראה אתרוג, כאשר גם בעודו ירוק. כי הירוק הכרתי זה לא חיסרון שלא נגמר הפרי. סליחה, זה לא חיסרון של הדר. בירוק הכרתי אין חיסרון של הדר. אז אם אתה יודע שיחזור להיות מראה אתרוג, זה כאשר. כי כל החיסרון שלא נגמר הפרי.
עכשיו, פה רב זריל אורבך, שיהיה בריא, אמר לי בשם הרב אלישיב, אמר לי הרב אלישיב, אמר שכל סוגי הירוקים קשרים. איך אומר? כל סוגי הירוקים קשרים, למה? הרב אלישיב אמר, לא ראיתי אתרוג אחד ירוק שהוא לא חזר להיות מראה צהוב. לא ראיתי אתרוג ירוק אחד, לא ראיתי אתרוג ירוק אחד שהוא חזר להיות, זאת אומרת שהוא לא חזר להיות צהוב. כן? כל הירוקים חוזרים להיות מראה, בסופו של דבר מראה צהוב. איזה סוג לא חוזר? כמו שתראו בתמונה, הסוג הזה. ירוק שחור זה לא חוזר להיות. ושמתי כזה דבר, כזה אתרוג שמתי, עם תפוחים, עם תפוח, וקיבל כתמים חומים מוזרים. וזה אמר לי רב חיים קניבסקי, שגם אם זה יחזור להיות מראה אתרוג על ידי תפוח, אז גם עכשיו זה טוב. כי הירוק האמיתי, ירוק הקרטל, לא יחזור על ידי תפוח להיות מראה אתרוג. אז אם זה חוזר להיות מראה, וזה מה שאומר, זה, זה, זה מה שאומר בשם החזון איש, אפילו אחרי סוכות, זה לא משנה. וכמו שאמרנו, תקטוף אגס עפוץ ומר, שים את זה בחלון, אז פה אחרי סוכות זה יחזור להיות מראה אתרוג, אין אף כמיני. אז בואו נראה עכשיו עוד הפעם, נעשה סיכום. יוצא כזה דבר, שירוק הקרטה, מה זה ירוק הקרטה? ירוק הקרטה זה ירוק שחור. שהירוק השחור הזה לא יחזור להיות מראה אתרוג גם על ידי תפוחים. וכל סוגי הירוקים למיניהם, אפילו החזקים ביותר, יחזרו להיות מראה אתרוג, אפילו כסוכות. ואם תפוחים זה יחזור להיות מראה אתרוג, זה גם מצוין. זה גם מצוין, העיקר חוזר להיות מראה אתרוג. בסדר? עכשיו תראו, בשולחן ערוך כתוב ככה, כתוב בשולחן ערוך, שאם אתה יודע שזה יחזור להיות מראה אתרוג, זה כשר גם בעודו ירוק. כי השולחן ערוך הבין, שזה חיסרון שלא נגמר הפרי, כמו שאומרת הגמרא. אבל אם זה יחזור להיות מראה אתרוג, אז מצוין. אז אין חיסרון מצד ההדר. אין חיסרון מצד ההדר. כל החיסרון שלא נגמר הפרי. אבל אם זה יחזור להיות מראה אתרוג, זה כשר. עכשיו, למעשה, אלא מה, המשתבור אומר שמכל מקום, בשם מדומני הדגון מרבבה, הוא אומר שמכל מקום צריך שיחזור קצת להיות מראה אתרוג, כדי לראות שהוא לא ייתקע בירקותו כביכול. אבל לפי מה שאומר הרב אלישיב, זצ"ל, שכל האתרוגים יחזרו להיות מראה אתרוג, אתה לא צריך שזה יחזור בפועל, כי אתה מכיר את האתרוגים. זה לא שאנחנו נמצאים בכל מיני עיירות שמקבלים איזה אתרוג אחד לכל העיירה. היום אתה טובל בתוך אתרוגים, אתה רואה את כל האתרוגים, כל הירוקים חוזרים להיות מראה אתרוג. או עם תפוחים, או עם גז הטילן. היום דרך אגב, מציבים אותם לא על ידי תפוחים, הרבה. ישנם פרדסנים עדיין על ידי תפוחים, יש גז הטילן. מה זה גז הטילן? אתם רואים? יש פה חדר הבחלה. זה חדר קרוון, אטום, מזריקים גז, גז הטילן, זה החומר של התפוח, והוא מציס את האתרוגים ומציב אותם. פשוט פרדסן לא מעוניין לפני סוכות למכור אתרוגים, ואחרי סוכות למכור תפוחים. כי צריך בערך, אני יודע מה, 3-4 תפוחים על כל ארגז של תפוחים, על כל ארגז של אתרוגים, אז יצטבר לו הרבה תפוחים, כן? מה, אם יש לו אלפי אתרוגים, אז מה, יפתח בסטה של תפוחים. אז לכן, עשו את הפטנט הזה, גז הטילן. כמובן, צריך לדעת איך להציב את זה. כל פרדסן יש לו את הניסיונות שלו. אם משאירים הרבה זמן את הגז הטילן, העוקץ נופל. סיפר לי ידיד, שהיה ממיין באחד המקומות, והפרדסן שכח 500 אתרוגים בתוך החדר הבחלה. 500 עוקצים נפלו. 500 עוקצים נפלו. לכן, אז ככה. אבל תראו, השער הציון מביא את הבח. הבח אומר שכל מה שגמרא אומרת שלא נגמר הפרי, זה רק לפי רבידה. לפי רבידה שאין דין של הדר. לפי רבידה אין דין של הדר. אז אכן, לפי רבידה, הגמרא אומרת לא נגמר הפרי. אבל לדידן שיש דין של הדר, אנחנו זוכרים שיש דין של הדר. אז לדידן, זה חיסרון של הדר. אז יוצא שירוק הקרטה, חיסרון של הדר. זאת אומרת ככה, השולחן ערוך אומר, אתרוג ירוק יסבי השדה, הוא לא אומר כקרטה. הוא לא אומר קרטה. אני יודע מה זה, אנשים יודעים מה זה קרטה? אוכלים את זה בראש השונה. בראש השנה אוכלים קרטה. חוץ מזה, אנשים יודעים מה זה קרטה? עשב השדה, אתה יודע מה זה? אומר השולחן ערוך, ירוק יסבי השדה. עכשיו, ירוק יסבי השדה, יש לך הרבה גוונים של ירוקים. אבל על כל זה אומר השולחן ערוך שזה פסול. על כל סוגי הגוונים זה פסול. רק אם זה יחזור להיות מראה אתרוג, ואנחנו יודעים שכל הגוונים הירוקים חוזרים להיות מראה אתרוג. אבל הבח אומר שזה חיסרון של הדר. הבח אומר שכל מה שגמרא אומרת שלא נגמר הפרי, זה רק לפי רבי יהודה שאין דין של הדר. אבל לדידן שיש דין של הדר, אנחנו סוברים שיש דין של הדר, זה חיסרון של הדר. אז לפי הבח לכאורה כל הירוקים פסולים. צריך אתרוג צהוב.
אבל זה דבר שאני לא אוהב להגיד בציבור, הדבר הזה, שאנשים לא יכנסו לנרבים ותחילו לחפש את הורגים צהובים וכדומה. מה יעשה? כל הירוקים, קשרים, דעת המחבר, המשתבור, לא, גם לא מזכיר את הבח. שהרציון, שמזכיר את הדגון ברבבה, שיחזור קצת להיות מראה את רוג, אומר, הוא דלוק היה בח. הוא מזכיר את הבח, אבל הוא דלוק היה בח. על כל פנים, הלכה למעשה, כל סוגי הירוקים למיניהם קשרים. רק אם זה ירוק שחור לא. ירוק שחור, כי הרבה פעמים האתרוגים שהם קטנים, הם גדלים שחור, והשחרות נעלמת עם גדילת האתרוג. אבל הרבה פעמים קורה שהשחרות נתקעת בתוך האתרוג, ושזה קטע שחור. אז זה כבר לפי הגדרים של שחור שנדבר בהמשך. וגם השיעור צריך להיות קבצה, קבצה זה למעלה, מעל 100 גרם, מעל 100 גרם. אלא מה? תראו, פה יש סתירה בין המשנה ברורה לביאור הלכה. לכאורה. מה הסתירה? יש פה באמת סתירה במשנה ברורה בנושא הזה. האם אנחנו הולכים כמו שהגמרא אומרת שלא נגמר הפרי? או שלא. או שאנחנו הולכים לנו שיש דין של הדר, אז אנחנו פוסקים שזה חיסרון של הדר. זאת אומרת ככה, למה ירוק הכרת פסול? ולמה פחות משיעור קבצה פסול? אתרוג קטן פחות מקבצה פסול. למה? הגמרא אומרת שלא נגמר הפרי. אבל אתה יכול להגיד שכל מה שהגמרא אומרת זה רק לפי רבי יהודה שאין דין של הדר. אבל לדידן שיש דין של הדר, אנחנו פוסקים שיש דין של הדר, זה חסרון של הדר. כן? חסרון של הדר. אז תראו, השולחן ערוך אומר, כמו שהגמרא אומרת, שירוק הדומה להסבה שדה. לכן השולחן ערוך אומר, השולחן ערוך בסימן תפרש ממחת בסיף כ"א אומר כך, הירוק שדומה להסבה השדה פסול. למה אומר הסבה שדה? עשב שדה כולם יודעים מה זה. אז לכן הוא מציין את הנקודה הזאת ולא ירוק הכרתי, שאנשים יסתפחו מה זה ירוק הכרתי, מה זה הכרתי. עשב, אתה יודע מה זה עשבים. זה, לכן השולחן ערוך מביא את זה בביטוי אחר, בלשון אחר מלשון המשנה. תראו, אז השולחן ערוך אומר שירוק בסיף כ"א, בסימן תפרש ממחת בסיף כ"א, הירוק שדומה לסבי השדה פסול, אלא אם כן חוזר למראה אתרוג כאשר כשמשין אותו. אם כשתשאיר אותו יחזור להיות מראה אתרוג, זה כאשר. זאת אומרת, הוא הלך עם המהלך של הגמרא. הוא לא אומר כמו הבח. הוא לא אומר כמו הבח. כן? הוא לא אומר כמו הבח. הרי הבח אומר, מה הבח אומר? הבח אומר רבי סי, שכל מה שהגמרא אומרת זה רק לפי רבי יהודה. שאין דין של הדר, אז הגמרא אומרת שלא נגמר הפרי, אבל לדידן אנחנו סוברים שכן יש דין של הדר, כן? אנחנו סוברים שכן יש דין של הדר, אז החיסרון זה לא מצד, החיסרון זה לא מצד, אנחנו סוברים שיש דין של הדר, אז החיסרון זה לא מצד שלא נגמר הפרי, אלא מצד הדר, ואם מצד הדר, אז זה שעשב שדה פסול. לא אכפת לי מה שיחזור להיות מראה תורג, זה חסרון של הדר. אז למעשה, השולחן ערוך והמשנה ברורה כאן הולכים עם המהלך של הגמרא. המהלך של הגמרא. אז הגמרא אומרת שחסרון שלא נגמר הפרי. הביאור הלכה, בסוף תפרש ממחת, הביאור הלכה, על סעיף כף ב', בדיבור המתחיל פחות מקבצה, אז הוא מביא שאם זה יצטמק, סליחה, בדיבור מתחיל פסול, כל שבעה, הוא אומר שאם זה יצטמק, היה בשיעור, במשך החג יצטמק, הוא אומר שזה פסול. למה? למה? אם זה ועוד שנגמר הפרי, אז כבר נגמר הפרי. אז רואים שהוא לקט שזה חיסרון של הדר, כמו הבח. בהיות שזה פחות מקבצה, זה חיסרון של הדר, אז לא אכפת לי אם זה היה קבצה, אבל תכלס עכשיו פחות מקבצה. חיסרון של יופי. אז רואים שהוא הלך עם המלאך כמו הבח. כן? אז יוצא שהביאור הלכה הולך עם הבח, והמשנה ברורה הולך בסיף כפה לך, לא עם הבח, בסיף כפה לף, לא עם הבח. הוא הולך עם הגמרה, שגמרה אומר שזה חיסרון שלא נגמר הפרי. אז זה סתירה. באמת שיש פה עוד איזו סתירה קטנה, המשך של הסתירה, שלגבי מנומר במראות הקשרים, אנחנו מדבר על זה בהמשך, מה זה נקרא מנומר, אבל המשנה ברורה מביא, יש מראות פוסלים באתרוג, יש מראות, נגיד, שחור, לבן זה פסול, חום זה כשר. מה דין ירוק הכרתי? המשנה ברורה אומר מפורש שזה נקרא מראה פסול. אז אם זה מראה פסול, זה חיסרון של הדר. אז לא חיסרון שלנו נגמר הפרי. כי אנחנו אמרנו שכל סוגי הירוקים למיניהם קשרים, כי אני יודע שיחזרו להיות מראה תור כמו שמראה רב אלישיב.
ולא צריך שיתחיל קצת, כמו שאומר שאתה בורה, שצריך קצת שיתחיל להיות צהוב. לא צריך את זה. למה? כי היום אתה כבר מכיר את הטבע של האתרוגים. היום כבר אתה יודע שכל סוגי האתרוגים למיניהם, כולם חוזרים להיות מראה אתרוג. אז כבר אין, אז מצד הדר אין חיסרון. כל הבעיה מצד גמר הפרי. זה לא נגמר, כן, באמת זה נגמר הפרי. ברור רבותיי. ברור, נכון? אז עוד הפעם, בואו נעשה סיכום בנושא הזה. כל סוגי הירוקים למיניהם כשרים. וצריך שיעור קבצה, כדאי טיפה יותר מקבצה, ומה זה? לפי החזון שזה 100 גרם, כדאי לקחת 110-115, כדי שלא יצטמק במשך החג, וירד מתחת לשיעור קבצה, שלפי החזון שזה פסול, אם זה פחות מ-100 גרם. כמובן לדינה, בשאר הימים, מסתבר שאפשר לברך. למה? סופק דה רבנן לכולה. לפי רב חיים לא איזה 57, לפי החזון שזה 100, אבל כדאי, איך אומרים, אם אפשר להחמיר כמו החזון שזה, אין ספק שכדאי לכתחילה לקחת כך. זה בנושא של צבע האתרוג ומשקל האתרוג. טוב, יקיריי ואהוביי, הנושא של נקודות שחורות באתרוג זה כך. השורה נורך בסימן תפרש ממחת בסיפית ב' אומר כך. מי חותמו ואילך דהיינו ממקום שמתחיל לשפע עד הפתמה, פוסל חזזית וכל שינוי מראה, בכל שיעור. אומר המשנה ברורה, מה זה שינוי מראה? כגון שחור ולבן. זאת אומרת, אם מי החותם, איפה שמתחיל להשתפע, אתם רואים פה? פה מתחיל להשתפע. מי חותמו ואילך? קודם נקרא חותם האתרוג. באמת, כששנה אחת נסעתי לרב חיים קניאבסקי, שבריא, הוא היה ברכב שלו, ולקחתי אתרוג, שמתי לו על הדלפק, על הקדימה של הפלסטיק של זה, ואמרתי לרב, יכול להיות שמה זה נקרא שיפוע בשולחן ערוך? איפה שיש רווח, שים את זה ככה על המקום השמן, איפה שיש רווח, שם מתחיל השיפוע. הוא לא הגיב. לא הגיב. שנה אחרי, באתי אליו לבית, ושמתי לו על הסטנדר, ואמרתי לו, הרב, יכול להיות שחותמו, זה נקרא איפה שיש רווח. וכל אתרוג, לפי משהו. לפעמים, פה הרווח, פה הוא יותר קצר, ופה יותר ארוך, איפה שיש רווח. אז רב חיים, היה הרבה חותם, רב חיים סימן לי פה, ביד, הוא אומר לי, לא, פה. זה החותם. למעשה זה ביור הלכה. יש ביור הלכה לגבי החותם. יש פה כמה דעות מה זה נקרא חותם. אם זה נקרא רק המקום השמן של האתרוג, זאת אומרת, כמו שאתם פה במצגת, רק הזה, או זה, או פה, החיבור של הדד לאתרוג. יש בזה כמה דעות. על כל פנים לדינה, איפה שמתפשט, איפה שמשתפע, זה נקרא חותם של האתרוג, ושם שינוי מראה כגון שחור או לבן פוסל. שינוי מראה שחור או לבן. וזה נקודה שחורה שפוסלת. אבל המשנה ברורה שם מביא את המבית, המבית אומר, מה שנראה לעין רוב בני אדם בראייה שטחית. בסעיף קטן ממתת. הוא מביא את המבית שדווקא מה שנראה לעין אדם בלא הסתכלות, ביות שזה חיסרון של הדר, והדר זה יופי, אז חז"ל קבעו שיופי זה מה שנראה לעין רוב בני אדם בראייה שטחית. תסתכל על זה. אמר לי יהודי בשם שימי לודמיר, בשם רבי אל זקס, זצ"ל, החתן של החפץ חיים, אומר שהחפץ חיים היה בודק ככה את האתרוג. נושא של הדר בכזה מרחק. דודי ראש הישיבה הרב אדס, שיהיה בריא, אמר לי שהוא הלך שנים לקנות אתרוגים עם רב שלום זלמן נוירבך, והרב היה פותח את ה... ככה אומר לי, ככה ראשי ואמר לי, שרב שלום זלמן היה פותח את היד ככה, כזה מרחק. כי נושא של הדר זה מה שנראה לאין רוב בני אדם. ומה הרעיון? שאתה מנענע, מישהו חולף על פניך, רואה את הנקודה השחורה, אז זה לא טוב. עוד רגע נראה מה הסברה שזה לא טוב ומה הסיבה שלא טוב. אבל אדם לא, שאדם מנענע, אחד לא תוקע את העיניים שלו בתוך האתרוג של החבר שלו. מרחק של 30 סנטימטר, 35-40 סנטימטר. וכך אמר לי רבי זריל אוירבך בשם הרב אלישיב, הרב אלישיב אמר שהמרחק
כמו שבן אדם קורא ספר. איך אדם קורא ספר? רגיל, סטנדר, ככה, לא? כמה זה? 30 סנטימטר בערך. אדם מה קורא ככה? ככה, צריך משקפיים כבר. כן? על כל פנים, מרחק בערך 30-35 סנטימטר, זה המרחק הנכון והרצוי לראות את האתרוג, אם יש בו חיסרון של נקודות שחורות או לא. עוד רגע נראה ממה נוצר הנקודות שחורות, ולאחר מכן נראה מה המיקום של הנקודות השחורות שפוסלות ומה הקשרות. אבל קודם נגיד, מאיפה יצא לשולחן ערוך? השולחן ערוך אומר, מחותמו ואילך שינוי מראה פוסל כלשהו. מאיפה זה יצא? איפה זה כתוב? בבאר גולה? אין באר גולה. תראו דבר נפלא ומתוק, רבי ישראל. המשנה בסוכה, בדף למדלת עמוד ב' אומרת, עלתה חזזית על רוב האתרוג פסול. חזזית זה חולי באתרוג, לא ידוע. ישנם פרדסנים שמייחסים תופעה מסוימת לחזזית, כגון לפעמים הרבה פעמים מצטבר לחוט בעוקץ של האתרוג, כזה פטריה, אז לפעמים יש באתרוג איזה שריטה, ושם מתרכז ומתנקז איזה לחוט. יש כאלה שמייחסים את זה לחזזית. ישנם שמייחסים תופעה אחרת לחזזית. זה כמו ציקדה, יש חרק שנקרא ציקדה, זה חרק ירוק, הוא מוצץ את האתרוג, האתרוג מגיב על המציצה, כמו שנדבר בהמשך, ולפעמים הוא מתאפש. זה נקרא חזזית. זה כל מיני סוגי תופעות שחלק מהפרדסנים יחסים כזה, יש חלק ככה. על כל פנים, על תחת חזזית, על רוב האתרוג פסול. על מי אותו האתרוג אשר? אמר רבה, אומרת הגמרא שמה. אמר רבה, בחותמו בכלשהו. חותמו, אם יש חזזית החולי הזה בכלשהו, למה? רש"י אומר, כי העין קולטת את החותם. אז מה? כתוב בירושלמי, חותמו כרובו. הירושלמי אומר, חותמו כרובו. כשאני רואה בעיה בחותם, אז בצורה האינסטינקטיבית של בן אדם, הוא מדמיין לעצמו שזה רוב האתרוג. חותמו כרובו. עכשיו, תראו דבר מתוק מדבש, רבי ישי. הברייתא אומרת, בדף למדבב. הברייתא אומרת ככה, אתרוג תפוח, תפוח, שרוח, כבוש, שלוק, קושי, לבן, מנומר פסול. אז כתוב כאן שאתרוג קושי פסול. אז אתרוג שכולו קושי זה פסול. אז אם יש לך נקודה בחותם, חותמו כרובו. אז זה פסול, זה כתוב בברייתא. אם כתוב בברייתא שאתרוג קושי פסול, אז שיש לך נקודה בחותם, זה, כן, זה מדין חותמו כרובו, אז כאילו כל האתרוג זה שחור, קושי. זה נקודה נפלאה הדבר הזה, רבי ישראל. ברור? לכן, אלא מה, אחד אמר לי שבקוש לפי זה, בקוש, אז יהיה קשר, כתוב שהשולחן אנחנו מביא, שבקוש אתרוג שחור קשר. אתרוג, השולחן אנחנו מביא בסימן תפרש מם חט, השולחן אנחנו מביא, ואם היו שחורים ביותר כאדם, קושי הרי זה פסול בכל מקום, אבל מקום שהאתרוגים שלהם כאין שחורות מעט, בסעיף י' ז', מקום שהאתרוגים שלהם כאין שחורות מעט כשרים. ואם היו שחורים ביותר כאדם קושי, הרי זה פסול בכל מקום. זאת אומרת, יש מקומות שקושי זה לא פסול, נגיד בקוש. הם רגילים לשחור. אני לא יודע אם בקוש גדלים אתרוגים שחורים, אני לא יודע. אבל הם רגילים לאנשים השחורים האלה, אז כשאתה רואה מראה שחור, זה לא חיסרון של הדר. אצלם זה היופי. זה היופי שלהם. אני יודע מה. על כל פנים, אז אחד שאל אותי, האם בקוש אתרוגים שחורים, נקודה שחורה היא קשר. אמרתי לו, אבל כתוב שאם זה שחור ביותר, אז גם בקוש זה לא טוב. אז זה נקרא שחור ביותר. הנקודות השחורות האלה. אבל עוד פעם, לא כל נקודה שחורה פוסלת, רק נקודה שנראית לאין רוב בני אדם, בכזה מרחק. הרב אלישיב אומר, מי שבא לחנות, הוא תופס את האתרוג, מסתכל. וואו, איזה אתרוג. בא לבית, פותח, אוי, את זה לא ראיתי. זה לא הגודל. זה לא הגודל. הגודל, שתרים את האתרוג בראייה שטחית, תסובב, תקלוט את הנקודה. לא קלטת, זה לא הגודל. ואם קלטת, קירבת וקלטת, אברך, אתה מרחיק, אתה מרחיק, אני רואה, זה שום דבר. פשוט שום דבר. צריך ראייה שטחית לאין רוב בני אדם.
ומה הרעיון? הרעיון שאתה מברך, אז מישהו חולף על פניך במרחק של 30-40 סנטימטר, הוא רואה את הנקודה השחורה בכזה מרחק בצורה השקפה ראשונה, ואז מצטייר בעיניו שזה רוב האתרוג, כי מדין חותמו כרובו. אבל כל הנקודות הקטנות האלה, זה שום דבר, כל הנקודות הקטנות הזהירות, שאתה רואה את זה עם מגדלת בלבד, זה גורנישט מתגורנישט. זה פשוט שום דבר לגמרי. בסדר? עכשיו. ממה נוצרות הנקודות השחורות? תראו, ישנם כמה סוגים. יש סוגי נקודות שחורות, שזה סתם לכלוכים. יש פסטלינה. יש פסטלינה שנקראת בלוטק. יש פסטלינה שנקראת בלוטק. זה פסטלינה שמדביקים תמונות בגנים על הקיר. זה פסטלינה פלא פלאות. מוציא לך ים של נקודות שחורות. אתה לוקח, שם, יוצא. כי זה הרבה לכלוך. הרבה לכלוכים, חיצוניים. נקודה שחורה שפוסלת רק נקודה שלא יוצאת. ישנם נקודות שחורות שעד היום המדע לא גילה ממה זה נוצר. לא יודעים. זה נקודה מתחת לקוטיקולה. זה משהו עם הגליד. אתה לא יכול להוציא את זה. יש נקודות שחורות שנוצרות כתוצאה מהריסוס. וזה רוב הנקודות השחורות. והראיה, שבשנת השמיטה שלא מרססים והפרדסים מהפקר, הרבה פרדסים מהפקר, אתה לא מוצא נקודות שחורות. אתה לא מוצא. הריסוס גורם, המפגש של החומר כימי של הריסוס עם השמש, גורם לצריבות של נקודות שחורות. ולכן בדרך כלל הפרדסן מרסס לפנות בוקר, או אחרי הצהריים שכבר אין שמש. אבל מה שקורה שהאתרוגים גדלים, שהם קטנים הם גדלים ככה, אבל שהם מתחילים כבר לגדול וכבר כבדים, הם כבר יורדים ככה, ואז הפיתם נמצא למטה, ואתה מרסס, מצטבר לך מים, חומר כימי מסביב לפיתם, ובא השמש וצרב, ואז אתה לוקח את האתרוג, הוא יש פה איזה פינטה לקטן. וואי, למה זה נוצר פה, גוואלדי? זה הריסוס. לכן פרדסן שלא צריך לרסס, הוא לא מרסס סתם. אם הוא לא צריך פיתמים, הוא לא מרסס שלא פיתמים. כי הריסוס גורם לעקב את האף, גורם לנקודות שחורות. נקודה כזאת שחורה לא יוצאת. לא יוצאת. זה בעצמות האתרוג. עצמות האתרוג. עכשיו, ישנם נקודות שחורות שזה נקרא פטרת האתרוג. מה זה נקרא פטרת האתרוג? פטריות שנוצרות אחרי הקטיפה, וזה. כשאתה תופס את האתרוג הרבה, הוא כבר חם, שם את זה בתוך שקית ניילון, יש שם טיפות מים. הטיפות האלה יוצרות פטריות. אבל את הפטריות האלה ניתן להסיר עם הפסטלינה בלוטק הזאת. אבל אם את הפטריה אתה לא מסיר, אחרי שבוע הפטריה מוציאה תפטירים. תפטירים זה כמו קורי הקביש, זה חורץ באתרוג ולא יוצא. לפני כמה שמיטות גיסי ביקש ממני לשמור לו אתרוג, היה שם הקנימות, ניקיתי את זה מהפסטלינה, ושמרת לו את האתרוג, היה מצוין. אחרי שבוע אני בא, חשכו עיניים מלא שחור, התקשרתי לזה אגרונום אחד, אומר לי, תדע לך, מתחת לקנימה, לקליפה, החומה, הקנימה הזאת, אולי תראו אותה, מה זה נקרא קנימה, הנה, אתם רואים, זה נקרא קנימה. זה, רואים פה, זה נקרא קנימה. מה זה קנימה? זה תולעים לבנים שהולכים על האתרוג, וכל תולעת לבנה עושה לה בית חום, ושאתה מרסס, היא מתה בפנים. אתה בא, אתה מוציא את זה בפסטלינה, הוצאת את הנקודה הזאת. אבל מה קורה? התולעת בפנים היא מתה. צריך להוציא עוד הפעם בפסטלינה. פעם ראשונה להוציא את הקליפה החומה, פעם שנייה את התולעת המתה, אתה צריך להוציא. אתה רואה את זה, מי ש... מי שכבר יודע את הדבר הזה, אז הוא שם לב שיש פה עיגול לבן. הוא רואה עיגול לבן. אם אתה לא מוציא את העיגול הלבן, שם יושב פטריה שחורה. אם אתה לא מוציא את הפטריה השחורה, שם יושב תפטירים. הפטריה מוציאה תפטירים. וניקיתי את כל השחורים האלה, כמו שאמר לי אותו אגרונום, אבל עדיין הוא רואה שחלק לא התנקו. התקשרתי לעבוד הפעם, מה קורה פה? אז אומר לי שהפטריה הוציאה תפטירים, שזה כבר לא יוצא. אין אף כמין, הרבה ישראל, נקודה שחורה שיוצאת, לא פסול. נקודה שחורה שלא יוצאת, זה פסול. עכשיו, מה המיקום של הנקודות השחורות? אז בואו תראו. יש כאלה גם כתמי ריסוס, בואו נראה. נקודה שחורה שנמצאת על הכתר, על השושנתה, אמר לי רב חיים קניבסקי, שזה קשר לחלוטין, שושנתה יכולה להיות שחורה,
זה עץ, עץ יכול להיות שחור. נקודה שחורה שנמצאת על הפיתם, מה שנקרא דד, על הפיתם, זה פסול. אבל עוד הפעם, רק מתי שנראה לאין רוב בני אדם בריאה שטחית. לא סתם. הרבה פעמים נופל הפיתם, במקום הפיתם יש הגלדה. הגלדה, כולם מכירים את הגלדה. לפעמים הגלדה משחירה. תיקח צמר גפן, תיקח קיסם, תנקה, זה הצטברות של לכלוך. גם אם לא יוצא זה קשר. למה זה קשר? כי זה עץ, עץ יכול להיות שחור. אז נקודה שחורה כאן היא קשרה. נקודה שחורה שנמצאת בחותם האתרוג, היא פסולה. אבל עוד פעם, שוב, לא כל נקודה שחורה, רק מה שנראה לעין רוב בני אדם בראייה שטחית. לפעמים קורה שיש לך נקודה שחורה על בלטלח, זה פסול. למה אני מזכיר את זה? השער הציון, בסימן תפרש ממחת, מביא שער הציון כך. מה הדין אם יש מראה שחור על חזזית? בסעיף קטן, נון וב. באות נון וב בשער הציון. הוא אומר ככה, מה הדין אדם על חזזית רואה מראה שחור? הוא אומר, זה מצוי, וזה רגיל להיות. כל דבר שמצוי ורגיל זה לא חיסרון של אדם. מכאן יש קושייה עצומה. אז למה כל סוגי הנקודות השחורות פוסלות? המון נקודות שחורות יש. זה יותר מצוי מאשר נקודה שחורה על חזזית. אז נגיד שכבר אין חיסרון של הדעת. זו שאלה שהרבה שנים מתקשת בזה. אין לי תשובה כרגע. למה נקודות שחורות פוסלות? אם שער הציון מביא את הפוסקים שנקודה שחורה שמראה שחור על חזזית, זה הדרך להיות ככה. למה? על כל פנים, בלטלח זה לא חזזית. בלטלח זה, אנחנו נדבר בבלטלח, אנחנו נראה שזה האור של האתרוג. זה הקליפה שנשלמת ממה שהאתרוג נפצע. אז הוא נקרא חזזית, זה נקרא האור של האתרוג, ולכן נקודה שחורה הבאה על בלטלח זה פסול. אמר לי רב ניסים קרליץ, זצ"ל, כשיש הצטברות של נקודות שחורות, לפעמים קורה, כשאתה רואה בחותם או בפיתם, אתה רואה נקודות שחורות שאתה רואה מגדלת, שכל נקודה היא בפני עצמה. אבל ההצטברות, זה עושה לך מרכוז של שחור. מרכוז של שחור זה פסול. תחת, אתה רואה פה נקודה שחורה. שחור שפסול זה מה שנראה לעין רוב בני אדם. יכול להיות שתקח מגדלת ותראה את זה חום, זה נקרא שחור. כי לעין זה נראה שחור, ועוד דין הפוך. אם זה נקודה אמיתית שחורה וזה נראה לך חום, זה מוגדר כחום. מה דין ספק שחור? ספק חום. אז בחיים וברכה, בסוף מטה אפרים, הוא מביא שחום שנוטה לשחור פסול. שאלתי את רב ניסים, מה ההגדרה של חום שנוטה לשחור? אז רב ניסים שתק. ואחר מכן אמרתי לו, יכול להיות שאם אני אומר שחור, והוא אומר חום, והוא אומר ספק, כל המצב הזה זה נקרא חום שנוטה לשחור. אתה מראה לאחד, זה חום, זה, הפתאום זה שחור, זה, לא יודע, אני מסתפק. כל המצב הזה זה נקרא חום שנוטה לשחור, שיש לפסול את זה. אבל כמובן בגדרים של מה שנראה לאין רוב בני אדם. אז יוצא שבחותם נקודה שחורה פוסלת. יש גם כתמי ריסוס. מה זה כתמי ריסוס? כתוצאה מהריסוס, לפעמים שנוצר כתם שחור או כתם חום, אבל מה שקורה שהאתרוג ירוק קשה לראות את הכתמי ריסוס, ולאחר בכן שהוא מציב אתה פתאום רואה כתם ריסוס. אז לכן מי שקונה אתרוגים ירוקים חייב לבדוק היטב שלא יהיה כתם של ריסוס. שלא יהיה לו הפתעה אחרי שזה יציב. באש של אברהם מבוצ'אץ' כתוב שנקודות שחורות... סליחה, כתמי ריסוס זה היה העיגולים? כן. האש של אברהם מבוצ'אץ' מביא שנקודות שחורות מסביב לעוקץ זה קשר כי זה מושב האתרוג. כמובן, אם יש לך מושב, אם אין מושב, אז אין מושב. לדוגמה, תראו פה תמונה שאין מושב. הנה, אתם רואים? פה יש מושב אתרוג, אז נקודות שחורות במושב, כי מנענים את זה ככה. אז באמת, אתה לא רואה את המושב, אז נקודות שחורות קשר. אבל אם אין מושב,
ובצורה כזאת, ואתה רואה את הנקודות השחורות, זה בולט, אז אין משאב. על העוקץ עצמו יכול להיות נקודות שחורות, וזה קשר, כי עוקץ זה עץ, כמו שאמר רב חיים קניבסקי, ועץ יכול להיות קשר. מה זה? עץ יכול להיות שחור. עץ יכול להיות שחור, נכון? נכון, נכון מאוד. עץ יכול להיות שחור. לכן נקודות שחורות על העץ, קשר.